שבוע טוב, אנחנו אחרי סוף שבוע אופטימי, ואנשים באמת אומרים, מה עכשיו? עכשיו הפגנה, סוף סוף קורה משהו טוב עכשיו להפגין, ואני רוצה להגיד על זה משהו. אנחנו רוצים שזה ימשיך. עקרונית הפסקת האש הזאת מדברת על כמה ימים בלבד וכמה חטופים בלבד, לא כולם. מי נמצא פה ורוצה שכולם יחזרו והפסקת אש עד שכולם יחזרו? אז אני יכולה להגיד לכם שהממשלה הזאת המתואבת מדברת על זה שלא, הם רוצים להמשיך ליישר את עזה. והחוסר צדק של הממשלה הזאת הוא פשוט משווע, ויש משהו נורא נורא מבלבל, ואני רוצה שתשימו לב. הבת שלי, הבנות שלכם, מאז שהן קטנות, הן יודעות שהן חייבות ללכת לצבא. הבת של בן גביר, רוטמן, סטרוק, סילמן, כל אלה, סומר מלך, הן יודעות שהן לא צריכות ללכת לצבא. כל הבנות לא חייבות ללכת לצבא, רק אנחנו, הבנות הגיבורות והקדושות שלנו, תראו מה הן עשו! תראו איזה מלחמה הם נלחמו למען המדינה, והבנות של רוטמן, הן לא צריכות. אז איך רוטמן, בן גביר, סטרוק, סולר מלך, סמוטריץ' המתואב, איך הם מעיזים להגיד שהם אוהבים את ישראל, אוהבים את מדינת ישראל, עם כל הבנות שהן לא חייבות ללכת לצבא? חצי מהכוח! צבועים! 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 עכשיו, לבנים שלהם יש הסדר לחצי שירות. עכשיו, אני לא אומרת, הם בהחלט, ברגע שפרצה המלחמה, כולם התגייסו, כולל הציבור שמצביע לממשלה המתועבת הזאת, בהחלט התגייסו כולם, עדיין הם מחויבים ברבע מאיתנו, מחויבים למדינה ברבע מאיתנו, וקוראים לנו בוגדים? בושה! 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 עכשיו, דבר רק, אני רוצה עוד להוסיף עניין אחד, הדבר המזעזע, שהסיבה שבגללה הבנות לא צריכות ללכת לצבא היא מהסיבה הפשוטה שהם חושבים שהבנות שלנו, הקדושות, החיילות שמאחורינו והשוטרות הן השפעה לא טובה, השפעה רעה. ולכן מהיום שנולדת מתנחלת עד שהיא חוזרת לבית ספר בתור מורה לבתי ספר שלנו, היא לא ישנה לילה אחד עם ילדה חילונית או מסורתית. הם מרחיקים את הבנות שלהם מהבנות שלנו, אחרי שהבנים שלהם כמה חודשים עם הבנים שלנו, הם צריכים חיזוק בישיבה, ולנו הם קוראים שונאי ישראל? אתם שונאי ישראל הכי גדולים שיש! ואתם רוצים לשטח את גוש קטיף ולחזור לגוש קטיף שאנחנו נאבטח אתכם? תשכחו מזה! אתם עפים מפה עכשיו, הפסקת האש ממשיכה עד שכולם חוזרים, ואחרי זה אנחנו רוצים הסדר. אנחנו לא רוצים...